צהל באמת קטש קוטש, חיילינו הקדושים מחריבים את עזה, מורידים כל אנדרטה, כל סימן של אויב מפילים. ואני מאמין שבזכות הלחץ של ההורים של אותם חיילים שלא יחזרו לעולם, ובזכות אותם אנשים שדורשים מול מצלמה או מדברים מול מצלמה, אפילו מתוך הימין שאומרים שאם תהיה הפסקת לחימה או לא תהיה הכרעה, אנחנו פורשים מהממשלה, כל זה יביא בסוף את הממשלה הפחדנית הזו, הרועדת מפחד הזו, הכפופה כמו בובה על חוט לאמריקאים וכו', לא ניכנס לזה עכשיו, זה יביא אותם למצב שלא תהיה להם ברירה אלא לסיים כמה שיותר מהר וכמה שיותר חזק ולעמוד במטרות שלה, כי הפעם עם ישראל לא ייתן לזה להיגמר. הפעם אם צריך הצבא ימשיך בלי הממשלה, הפעם העם ימשיך בלי הממשלה. לא ייתנו לממשלה הפחדנית הזו לסיים את המלחמה הזו בלי הכרעה טוטלית שעזה מחוקה וחרבה. ואני אומר לכם שזו הצדקה גדולה, זו חובה גדולה מוסרית וערכית, לא מתוך נקמה, אלא מתוך רצון להשכין פה שקט ל-70 שנה קדימה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. העולם הערבי בסוף יראה את התמונות של עזה גמורה, שצריכה שיפוץ שלם בכל עזה. בוא נגיד שלשיפוצניקים יהיה הרבה עבודה, הפעם נשלח להם שיפוצניקים לשם. לא נראה לי שהם יוכלו לשלוח שיפוצניקים לכאן. ואני רוצה לומר לכם שבסוף המלחמה, או כבר עכשיו, שהתמונה תתבהר יותר, העולם הערבי לא ישתוק. מי שחושב שהמלחמה אחרי עזה תיגמר, הוא טועה. המלחמה אחרי עזה רק מתחילה והתחילה. היא תיפתח ותתרחב באופן הדרגתי או הפתעתי בצפון. אלה שמפונים מאשקלון לכל מיני מקומות בקרוב יצטרכו לקבל מפונים מהצפון והמרכז. ומי שחושב שבחיזבאללה זה דומה או שווה, הוא טועה. כי חמאס ברצועה קטנה, קטנה, מאוד קטנה, ארגון טרור פושע, נאצי דאש נתעב, הצליח לחפור מנהרה באורך 4 קילומטר, עומק 50 מטר, גובה 3 מטר, 4 קילומטר רכבים, מסעיות קטנות, כלים, אופנועים, נוסעים כמו בכבישים, בתוך מנהרה, עומק 50 מטר מתחת האדמה. אם הם הקטנים האלה, הכלום, בכמה שנים עשו את זה, תארו לכם איזה מנהרות יש לחיזבאללה. איזה חפירות הם חפרו, ואיזה טכנולוגיה הרבה יותר חדישה וחזקה משלהם יש להם. מה הם מתכננים מהצפון עלינו? אני מפחד לחשוב אם הם ייתנו שם אור ירוק לעשות את מה שנתנו אור ירוק בשביעי לעשירי, לעשות בצפון. אני מפחד לחשוב מה תהיה התוצאה. אולי זה הקו האדום שמדברים עליו אלה שיורקים למיקרופונים ולא עושים כלום. אולי זה הקו האדום שהם חכים לפתוח מלחמה ולחסל טוטלית את אויבינו בגבולנו. כי כולם מדברים על חיסול חמאס בעזה. אף אחד לא אומר חיסול חיזבאללה והטרור בצפון. כי הם עוד לא הרגו 1,500 איש ביום אחד כנראה. כנראה זה הקו האדום של הפחדנים העניבות מול המצלמות, שיום יום עולים לדרוש את הדרשה הקבועה, עם אותם מילים חובסות. אנחנו רק בהתחלה.